אנו שמנו לנגד עינינו תורה שלא רק מאפשרת ראייה, אלא מחייבת ראייה. מצאתי כאן בקריאה אקדמית באמת את כל מה שאני מחפש. חברה ישראלית המכילה את כל קיבוץ הגלויות ככתוב בישעיה במגימד, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. אבל העובדה הזו שיושבים פה אנשים שונים כל כך, שמרגע זה ידעו שיהדות שייכת לכולם, שמרגע זה ירגישו בעלי בתים שווים כמו כל אחד אחר מאליטות כאלה ואחרות, שמרגע זה ירגישו שיש להם את הזכות ואפילו את החובה להוציא את קולה של היהדות לכלל החברה הישראלית, זאת מהפכה. אני חושב שאין כמו גיוון. אתה רואה קבוצה שמצד אחד יש לך קייס אתיופי, מצד שני רבה רפורמית, אנשי דת מוסלמים וכל האפשרויות שבאמצע, והיא עשירה ומגוונת, והשיעורים מרתקים, כל אחד מביא מהעולם שלו את הדוגמאות שהוא מכיר, וגם במובן האישיותי, אין כמו לפגוש את השונה. אם אתה פוגש את השווה, אז אתה נשאר אותו דבר. אם אתה פוגש את השונה, אתה מתחדד, אתה נהיה יותר עצמך. היו דברים שחידשו לי מאוד. אמרתי לך, העניין הזה, העניין בכלל להתייחסות גם לנביאים אחרים בין הקוראן לתורה, וזה על זה הייתה העבודה שלי, כי אני ראיתי הרבה דברים שאני לא יכולתי לקבל. 36 אנשים מדהימים מכל הארץ, מכל הדתות, מכל העדות, מכל המינים, ובסובלנות גדולה, אהבה וסקרנות, יצרו ביחד איתנו חוג, וזה היה תענוג מאוד מאוד גדול וצרוף ללמד אותם. למעשה אני רב בישראל, אני מכיר את עולם היהדות וחי אותו, ולבוא ללמוד במוסד אקדמי זה לא היה דבר טבעי לי, אבל דווקא הגעה לכאן היא ממקום של להכיר פנים אחרות, מגוונות. אני יודעת שהתורה שניסינו לתת לכם היא גם בשבילכם וגם בשביל כל עם ישראל וכל המדינה וכל תושביה, ואני מתחייבת שננסה ונמשיך ללמד מיונו תורה שבאמת שמה לנגד עיניהם את כל המדינה. תודה רבה לכם.